בגיל 30 וקצת, אתה פתאום מוצא את עצמך כמו איזה אור ברמזור. כשאתה רווק, האור שלך עומד על הירוק. אתה נוסע חופשי, הכל זורם, אתה בתנועה, הכל יכול לקרות. כשאתה תפוס, האור שלך כבר כתום. אתה ממוקם לך באמצע, נהנה משני העולמות. מצד אחד אתה בתנועה, מצד שני אתה כבר מהסס, מתכונן לעצירה. כשאתה נשוי, אתה באדום. שינית פאזה, אתה איש משפחה, אתה כבר לא יכול לחשוב רק על עצמך, אז אתה עומד, לא זז. ככה זה החיים, כמו הרמזור. רווק, בסבבה, שאתה ככה חופשי כמו פרפר, אה? אגב, הפרפר שלך, קצת צחי, אני לא... איך אתה שוחק, איך? איך אתה... מדהים, גאוני, זה אומנות, אומנות. עזוב את זה עכשיו, תקשיב רגע טוב. אתה עושה טעות, אתה עושה טעות, תאמין לי, תאמין ליצקו, אתה עושה טעות. עם מי התחתנת, עם מי? תגיד, אתה יודע מה זה נשים? נשים זה עם בזבז... זה עם כאילו, אתה יודע, הן עושות, הן בלגניסטיות, הן נוראיות, הן מטילות מסים, הן בזבזניות. עזוב, תיקח את החשבון בנק שלך, תעביר ישר לפראדה או לזרה או למנגו, מה שזה לא יהיה, כי לא תשאיר לך כלום, כלום, תאמין לי, כלום. עוד עם מי אתה הלכת, מלכת השופינג. עזוב, תברח, כל עוד אתה יכול, תברח, תברח. אהה אותי. שיפת, תפיפיה. אני אעשה הכל בשבילך. אייל! מה? לא, זה לא מה שאת חושבת, אלילך. אני... עזבו אותי, תראו את זה. אני בא! רומא, רומא, מה גגע, אולה רע, רודי בצביקה.
יופי יופי.